בכל קונפליקט יש לנו 5 תגובות, לכולם. מה שאין לנו זה בחירה. התגובה שלנו לקונפליקט מסוים, שזה יהיה לא חשוב איזה קונפליקט, זה מה החשיבות של האישו, של הבעיה, העניין, ומה החשיבות של ה-relationship, של היחסים. אם החשיבות של העניין היא מאוד גבוהה, ולא אכפת לי מהיחסים, אני אהיה ב-confrontation, אני אהיה בעימות, ואני אהיה אני רוצה להצליח, אני אצליח, אני נגד. אם העניין לא מעניין, לא חשוב, והיחסים לא חשובים, אני אהיה ב-avoidance, התעלמות. אני אתעלם, יש לי בעיה איתה, אבל לא מכירה אותה. וגם לא אכפת לי, העניין הוא על הכיסא, לא חשוב מה העניין, אני אתעלם, אני לא אכנס לעימות איתה. אם העניין לא חשוב, אבל היחסים חשובים, שזה רוב הזמן זה מה שקורה עם ההורים, עם בני המשפחה, שהיחסים מאוד חשובים ורוצים לשמור אותם, ומוותרים. לא רק מוותרים, we accommodate. accommodate? מרצים. לא, זה? מסתגלים. we accommodate. ואם העניין לא חשוב והיחסים לא חשובים, אז אנחנו בקומפרומייז, מתפשרים. ורוב הזמן אנחנו מתפשרים. אבל אם אנחנו מבינים הבעיה או העניין מאוד חשוב, ויחסים מאוד חשובים, שזה העניין שלה, אז אנחנו הולכים לקולבוריישן. וקולבוריישן זה שיתוף פעולה שבו זה לא שהיא הבעיה או הוא הבעיה, זה שיש לנו בעיה. וזה הולך ככה. בקונפליקט מה שקורה זה הוא או זוהי. אתה הבעיה או את הבעיה. כשאני רוצה לפתור סכסוכים, אני הולכת, אני ואתה, יש לנו ביחד בעיה. הבעיה הזאת פתאום נהפכת לאמצע. ואז אנחנו יכולים לדבר על עניין של אני רוצה לבטא את עצמי, אני לא רוצה לוותר על עצמי, ואני גם רוצה להישאר ביחסים איתך. אני אוהבת אותך ואני רוצה להישאר איתך. אז מה עושים עם זה? כי אני מרגישה, ואני בכוונה משתמשת במילה אני. כי אם היא תבוא ותגיד אתה, היא הורגת אותו. ובצרפתית אומרים לטו, שזה ממש משחק מילים מאוד יפה. אתה הורג. האתה הורג, וזה גם אותה מילה. זה לא נכתב באותו צורה. אבל זה מה שקורה כשאני מאשימה את האחרים. אבל כשאני אומרת, אני מרגישה, זה מה שקורה לי, כשאתה מקבל החלטה כזאת, זה מה שקורה לי, זה קומוניקציה לא אלימה, ובזה your concern, he's concerned. הדאגה של חלד לגיטימית, אבל זה דאגה של בן אדם שרוצה לעזור, ולא סומך על הבן אדם עצמו שימצא את הפתרון לעצמו. ואין שום בעיה ושום סכסוך שאין לו פתרון. הדבר היחידי זה שהוא לא הגיע לגשטלט, הוא לא הגיע לנקודה העליונה שבה די, מספיק, לא רוצים יותר. כשמגיעים למצב שאני לא יכולה יותר, פה מתחיל פתרון הסכסוכים. לפני, אין סיכוי שיהיה פתרון סכסוכים. מה זאת אומרת, מלחמת עולם שלישית? לאו דווקא מלחמה, כי אני אומרת, מה שאנחנו מלמדות, בגלל זה אנחנו גם מלמדות על חופש אישי, אינדיבידואלי, וזה מה שאני עושה איתכם כאן, זה מה שאני עושה בעיראק, זה מה שאני עשיתי באפריקה, זה בכל מקום בעולם, כי זה אותו דבר, בני אנוש, כולנו רוצים קונקשן, כולנו רוצים להיות מחוברים, כולנו רוצים להיות שייכים, וכולנו רוצים להתבטא. ומה שקורה זה שיש לנו את כל הגומיות האלה, המשחקים של אני לא מספיקה, או אני לא שווה, הוא יודע יותר, או היא יודעת יותר, אז אני אתן לו את המקום. אז אני מוותרת על עצמי ומוותרת על המקום שלי, על המרחב שלי. וזה מאוד חשוב לדעת שזה לא עניין שתלכי ותגיד לו, תשמע, הייתי בסדנה הזאת, יש לנו בעיה. זה ממש, לאו דווקא. היא יכולה להגיד, נכון, זה היה כלי מאוד מעניין, זה נשמע לי טוב מאוד, לעכשיו דווקא נחמד לי להתעלם עין, או לוותר, או להתפשר. ברגע המתאים, כשיגיעו מים עד כאן, אז אולי היא תפעל. אבל למה לחכות עד שיגיעו מים עד נפש? למה לא לפעול בבחירה ובהבנה שאתה חשוב לי, כבעלי, והעניין חשוב לי, כי זה עניין ההתבטאות האישית שלי.
וזה מה שמלמדים בפסיכולוגיה רוחנית, זה עניין של, וגם בהתמרת קונפליקטים. אני מאוד אוהבת את המילה התמרת קונפליקטים, מאשר פתרון קונפליקטים. כי שום קונפליקט לא נפתר, אין קונפליקט שנפתר. אין לפתור בעיות, אין לפתור סכסוכים, אין דבר כזה. ואני עושה את זה כבר 17 שנה. אין דבר כזה. מה שיש, אני מתמירה את הקונפליקט, אני משנה משהו בתוך הקונפליקט, והשינוי היחידי שעליו יש לי שליטה, זה השינוי העצמי. זה מה שכיף. כי אף אחד אין לו שליטה על זה, חוץ ממני.